אבא שלי לא הבין את המשמעות של מה שהוא עושה. אבא שלך יבוא לתקופה קשה. יופי, אלימות קצת עכשיו. יחזיר את הכבוד של גבא. יחזיר את הכבוד של גבא. אז אתה רוצה שנקרא למשטרה? יחזיר את הכבוד שלי. את הכבוד שלך וכל התלמידים, מה את יודעת על זה? אתה רוצה לשחק ככה? אין בעיה. אני קוראת למשטרה, יא אפס. אני מרגיש שאני ממש משתנה. את לא תכירי אותי. קניתי ליאקי כפפות שוער. אני אבוא בערב, ב9 אני אביא לו אותם. אתה יודע שזה אישה. Your tears today we escape. יש לו קטע עם חווה. נו, בטח היא רצתה להראות לו, מה זה חנוכה? אותי מעניין לראות מה עוד יראה לו. מה עושים? מה עושים? בסדר היה גם במוטי. מוטי? מה קרה לך, פרדידה? זה כמו אחי, אני אוהב אותך. באת לדפוק את האישה שלי? תפסיק, שוקי. מכולם, אתה מוטי. יהיה בסדר, אני אקח אותו אליי. כל מי שיעבור פה ויגיד לך לשחרר אותי, אתה תשמע לו? חייל, תעזוב עכשיו את מה שאתה עושה ובוא תסחוב את השלט הזה. לעשות את זה בחולצה סגורה או פתוחה, מפקדת? מה פתאום רוצה שמפקדת? שרת שבת. שברתי שמירה. טוב, נו, שטויות. נו, אליאל, אנחנו במאה ה-21, בקושי התחבקנו. יש לי בעיה עם המוצ'אצ'ו הזה של אריאל. איזה בעיה? וכל הבאת תקיון. נו? 3 פעמים למטה. מהרגע הראשון שראיתי אותך, לא סבלתי אותך. עד עכשיו אני לא סובל אותך, אבל אני משתדל מאוד, כי אני מוצ'ו מחבב את אריאלה, ואני כבר הייתי מת, כבר. אני לא רוצה להגיד אמרתי לכם, אבל אמרתי לכם. אני התנשקתי איתם. יום הולדת כמה אמרת? 16. קראתי מחקר שזה פוגע בתאי המוח. תכלס, מתי אתה בורח מפה? לא בורח, מתלהב. אל תגיד בורח. בוא, תביא חיבוק. בוא אתה אליי. איזה מייקל? מישל, יא דפוק. חברה שלי. עד 21 יום אני מנשק את מישל בשפתיים. בולט. וואי, איזה שקט פה. ירד תחליף טיפים על אירה! That you choke.